שלום חברים, צביקה כאן, והיום אנחנו עם מבצעי ה-11 ל-11. סתם, אני פה חברים, אתם רואים אותי פה בלייב, בווידאו. תקשיבו, התחילו המבצעים. אני לא, לא שתפתי פנים עדיין, ואני מקליט לכם את הסרטון הזה, כי זה כמה זה דחוף שאני אראה לכם איזה מבצעים כרגע יש. אני שם לכם הכל כרגיל בתיאור של הסרטון. זה הולך להיות מטורף. אם קיבלתם את הווידאו הזה באיזושהי צורה, תעבירו את זה לחברים שלכם, כי אתם באמת רוצים שהם ייהנו מהדברים האלו. אני מתחיל מעמודי המבצעים שיש כרגע באופן כללי שאתם צריכים להכיר של ה-11 ל-11 ואני עובר לכמה מבצעים ממש חזקים שיש עכשיו. מעבר לזה אני הולך לשחרר עוד סרטון בערוץ עם עוד מבצעים כל הזמן ברגע שהם מתעדכנים וכל 3-4 שעות אנחנו נראה עדכון פה אז תהיו מחוברים לערוץ קופטר דיל כמו שכתוב לכם פה בתמונה עם פעמון כי כל המבצעים יהיו פה וגם בפייסבוק שלנו. אז בואו נריץ רגע בדיקה, כמו שאתם כבר רואים פה יש תזכורת לזה שאני צריך לקום כי כן אני יותר מדי זמן על הכיסא, אבל בואו רגע נריץ בדיקה על עמודי הקופונים. עמוד הקופונים הראשי של גירבסט כבר באוויר, ה 11 ל-11, הוא עלה עכשיו, אני יודע שאנחנו בעשירי ל-11, אבל לא. מבחינת הסינים, ושוב אני מזכיר, זה חג רווקים סיני. ה 11 ל-11 כבר התחיל, ולמעשה מה שאתם רואים עכשיו זה עמוד הראשי, יש פה די הרבה מבצעים, אני רגע סיננתי לכם את המבצעים החזקים, ושימו לב שהמבצעים פה גם מתחלפים, כמו שאתם רואים, כל 9 שעות, 17 שעות, כל 9 שעות למען האמת, המבצעים פה כנראה התחלפו, אני אעדכן על המבצעים החזקים, אבל יש לנו את המי 8 פה במבצע מטומטם לגמרי, הצלחו לי על הביטוי, אם אתם צריכים טלפון חדש, וואו, בסדר? יש פה מחירים מטורפים. איך אתם יודעים אם משהו טוב? אתם רואים את הפס הסגול הזה, מתחיל להצטמצם ואתם יודעים שהוא טוב, אבל בואו נמשיך. שני עמודי מבצעים חזקים בגירבס, השני זה עמוד האקסקלוסיב ברנד, שני העמודים האלו נמצאים לכם בתיאור של הסרטון, ואנחנו נגיע גם לאלי אקספרס היום, ולבן גוד. שימו לב, תהיו איתנו. עמוד המבצעים של ברנדילס, יש פה את המדפסת תלת מימד ה-U20. זה המדפסת תלת מימד שאני משתמש בה. אני שם לכם בכפתור האי סקירה של המדפסת. זה מדפסת מטורפת שאתם יכולים להדפיס בה מודלים ענקיים. אם אתם מחפשים מדפסת ראשונה, אתם יכולים לקנות אותה פה ב-259 דולר. זה 100 דולר פחות ממה שאני קניתי. זה מחיר מטורף למי שרוצה להיכנס לתחום ההדפסה בתלת מימד. אבל בואו רגע נמשיך. בן גוד, העמוד ה, ה 11 גם בתיאור של הסרטון פה למט נסתכל גם על השני. יש לכם פה רשימה של כל המבצעים וגם פה המבצעים מתחלפים, אוקיי? אז שימו לב לזה. לפי מה שאני רואה פה, אה, כנראה שהם יישארו פה עד מחר המבצעים האלו. אני ראיתי כמה דברים מעניינים פה, אני שם לכם אותם בתיאור של הסרטון בן גוד, משום מה הלכו על קו מאוד מאוד טכני השנה. אה, אין פה יותר מדי דברים מעניינים כמו גירבסט, אבל תסתכלו גם על זה. ממשיכים הלאה לעמוד הבא, יש לנו עמוד של uh, מבצעים במחירים מוזלים יותר, אני יכול להמליץ לכם ספציפית על הסט של הברגים הזה ב-28 דולר, אני קניתי אותו ב-25, uh, השיומי מי נמצא במבצע גם בתיאור של הסרטון, סתכלו על העמוד הזה, לא משהו מיוחד, זה כן מיוחד, זה חברים העמוד של עלי אקספרס, כשאתם מדברים על יום הרווקים הסיני, הכל התחיל מפה, מעמוד המבצעים הזה של עלי אקספרס, ויש פה חברות שעושות, שעושות אף פעם. מבצעים, חוץ מהיום הזה. ואני מתכוון כמובן לחברת E, המצלמות E, ואתם יכולים לראות שזו לדוגמה המצלמה שאני משתמש בה, והיא נמצאת ב-56 דולר. בארץ המצלמה הזאת נמכרת ב-400 שקלים או יותר. פה אתם יכולים לקנות את הפחות או יותר בחצי מחיר, זה מתחת לרף המע"מ, אתם לא תשלמו על זה מיסים, וגם אתם מקבלים גם את השלט וגם את ה... כמו שאתם רואים פה, את הסלפי סטיק. יש מבצעים כמעט לכל הדברים של E במסגרת המבצע, במסגרת יום המבצעים, יום הרווקים הסיני. תיכנסו לעמוד הזה, זה עמוד של... עלי אקספרס, יש פה מבצעים מטורפים על כל הראש. זה התחיל מפה, אז זה וגירבסט כרגע מקום ראשון מבחינתי. אני מעדכן בפייסבוק ואני שם לכם לינק מבצעים ספציפיים. וכשאתם מתכוונים למבצעים ספציפיים, אני אדבר על זה. היו 20 אלפא וויז, כמו שאתם כבר רואים, 259 דולר. אין מה לחשוב על זה. אם אתם צריכים מדפסת מימד אני אומר לכם, המבצע הזה לא יישאר הרבה זמן. זה מחיר מטורף. זה מדפסת עם דירוגים הכי גבוהים שיש למדפסות כרגע בגירבס פשוט מעולה, הגודל הדפסה יהיה לכם 30 סנטימטר על 30 סנטימטר על 40 סנטימטר גובה, זה פסיכי, אתם יכולים להטיס ואז על הבית, סתם שתבינו מה זה אומר. ממשיכים הלאה עם אוזניות ספורט בגירבסט, 20 דולר של מייזו, גם בדרך אליי לסקירה, אבל זה מחיר מאוד זול, גם תחת מבצעים וקופונים, לא הגיע ל-19.99. אתם צריכים משהו לרוץ איתו, שימו לב, זה כבר מתחסל, 100 אנשים הזמינו את זה בשעה האחרונה. עוד משהו שכנראה יעוף מאוד מהר, זה עכשיו התחיל ממש הרגע, ה-D6, שעון שסיקרתי, יש לכם גם בכפתור ה-I את הסקירה, שעון פשוט מעולה ב-7.99. המחיר הרגיל של זה הוא פי 2, זאת אומרת, אתם קבלו אותו במקום 15 דולר, שזה היה באזור ה-50 שקלים, ל-7.99, שזה באזור ה-28 שקלים. זה כמעט חצי מחיר, לכו על זה, אתם צריכים את הדבר הזה בבית, הוא גם דופק, הוא גם אחלה שעון יציב. ה הטאץ שלו מעולה בניגוד להרבה מאוד שעונים סינים ואתם יכולים לראות את הסקירה, פשוט נהניתי ממנו. אני מסכם את הסרטון הזה כי אני רוצה רגע לשבת על עוד דילים ועוד מבצעים, אבל זה רגע מבט ראשון לכל עמודי המבצעים ולפחות ארבעה מוצרים שאתם חייבים לרוץ לקנות. אם יש לכם את התקציב, לכו למדפסת התמימד, אני שם לכם את הסקירה בכפתוריי פה למעלה. וואו! אתם לא מבינים כמה אתם צריכים את המדפסות אם אתם אוהבים את התחום. אני הייתי צביקה מקופטר דיד ואנחנו כמובן נתראה בסרטונים הבאים. אין לכם עדיין הרשמה או פעמון, תפעילו את שניהם כי אני הולך לעדכן פה על עוד מבצעים כל שעה, שעתיים. אנחנו נתראה בסרטונים הבאים, יאללה ביי.